Ma che cazzo di buona notte. Tu canzo la mano. Daniela sta te. E mi scrivo. Tu sei tasto, smetti la lobby lei. Ein accidente mai. Ok. אלה, תזמין ללובי. זה נכנס לאוטומטי. סתם. אין דבר כזה אוטומטי. פאק דה מאוס, פאק דה מאוס. מה יש לי? תפוגן שלך איזה תמונה זהו, ילך. בא לי לראות אותך. לא הולך לראות אותה, או שזה כיפה. לא רוצה לראות אותה, היא בת 15, מה אתה דפוק? מה יש לך? מה אתה דפוק? מה אתה משחק אתה? אני בטעות, אני בטעות שלחתי הודעה, אני לא הבנתי. לא, הם קוראים לה נוי. נוי! נוי בן אבו, אני יודע. היא יותר קטנה מדוד. מה אילנה בת כמה? אילנה? 15. אוי. מה קשור? היא יפה, היא לא יפה, מה? היא שווה, היא לא שווה, מה? איפה אנחנו נוחתים? מותר לי, אבל אין מותר לי. אילה, אתה מסכים לי? לא, אני לא מסכים לעצמי, אני מספיק לי, זהו. צריך להיות בוגר, זהו. למה? אני לא מבין למה באוטובוס הזה יש טרנסים. האוטובוס הסמים, זה. יאללה, קפצתי. אומפה. הזקה כמו של היטלר היה מכל זה. הזקה כמו של היטלר. שמעתם? מי שמע? מי שמע? כולם. אני שמעתי לו. קרה צ'וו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 ו
12,000, 12,000, יש מכות באגף, יש מכות באגף, 12,000. אוי, מה זה? התנתקתי. גם אני. מה זה זה? התנתקתי, אני עשיתי. התנתקתי, מה זה זה? אני אסתכל. זה המשחקים שלך אלה, אה? כן. הם משחקים הלא מוכנים להם, לא עובדים להם. באלוהים. תראה לך אותנו וקח אותנו, איפה מנתקים אותך את זה ישר. הוא נראה לי הוא המנהל של המשחק גם. בגס, בגס. תראו איך הוא קופה, תראה. תראה איזה תחת אבל, תראה איזה תחת. תראה איזה תחת. ילד דאון. תראה איזה אה. לא, נסתכל על הבוצ'י, תראו איך הוא שם אותה, נראה לי. פאק דם הוס. בואו חטס, אני לא מדבר, אני לא... פאק דם הוס. פאק דם הוס. מה זה, יש לו סנייפרים? איך הוא ישר הוא קיבל להם פור? אל התחל יש להם פור, נו, רק נחת. הוא הרג את ארבעתנו בחצי שנייה, מה אתם דפוקים? יאללה בואו נתחיל חדש. תראו שובר קירות, איזה דפון כל כך הוא בבית עוד. מה יש שובר הכל? פיצו. רגע מצחיק פה, מצחיק. וואי. מצחיק, מצחיק פה. יאללה תצא, יא בן זון הדבר. חגע, חגע, רגע. אני רוצה לראות עוד כמו ירו. תראה איזה כוח יש אתה לא יודע איזה צ'יטר, הוא משתגר. אתה צעיר, אתה צעיר, אין לך את הרכת הבקום הזה. אילה, הוא משתגר. אילה. רק אתה לא עשית אלה. אה, יאללה, אני בא, ביי. אתה מסתכל על אנשים משתגרים. לא, הוא משתגר, הוא עומד ככה במקום, זה עומד ואז הוא משתגר. אילה, תגיד לו שצטרדבית. דאו. הוא לא יודע מה זה בכלל.